בשעה זו נערכת שם הפגנת תמיכה בממשלה ובתהליך השלום. רבבות בני אדם הגיעו למפגן התמיכה הזה. אם כן, הפגנת השלום של הממשלה, כן לשלום, לא לאלימות, נמצאת עכשיו בעיצומה, ללא ספק הפגנת שרירים, אחרי תקופה ארוכה שבה הייתה תחושה לפחות בקואליציה שהרחוב מופקר, כך דבריהם. ראש הממשלה יצחק רבין נפגע הערב משתיים או שלוש יריות אקדח בסיום עצרת בכיכר מלכי ישראל בתל אביב. אף אחד איננו יודע כרגע מה מצבו האמיתי של ראש הממשלה, אבל מתוך העובדה שהוא נמצא על שולחן הניתוחים, אפשר לומר שראש הממשלה נפגע פגיעה. אנחנו מבקשים לראות עכשיו עדות ראייה למקרה. רבין היה עם שומרי הביטחון שלו ואשתו, והוא רצה להיכנס למכונית ונשמעו 3 יריות, והמכונית של רבין טסה למקום מיד. את ראית בברור שרבין לא נפגע? רבין לא נפגע. תודה לך, גיא זוהר. אנחנו ממשיכים כמובן כאן בערוץ 2 בדיווחים כל הזמן בעקבות מה שאירע הערב בכיכר מלכי ישראל. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה בצער רב וביגון עמוק על מותו של ראש הממשלה אשר נרצח בנגב קודש רק ערב בתל אביב. הממשלה תתכנס בעוד שעה לישיבת אבל בתל אביב. יהי זכרו ברוך. יצאה ההודעה של איתן הבר, ראש הממשלה יצחק רבין נפטר. יותר מזה יעקב, אני לא יכול לומר כרגע. אהרון ברנע, בית החולים איכילוב בתל אביב, תודה רבה לך. השעה עכשיו 11:15. ראש הממשלה יצחק רבין נפטר. אהרון ברנע בבית החולים איכילוב, אנחנו מנסים לחזור אליך. הרבה שנים אני עובד במקצוע הזה של התקשורת, יעקב. מעולם לא העליתי בדעתי שאני אהיה זה שיבשר לך על כך. לא העליתי בדעתי. אבל זה מה שהתבשרנו כאן. והמהומה שמאחוריי היא כבר באמת משנית. באמת משנית. ואופיר פינס, אני חייב להפסיק אותך. יש עבודה רשמית מבית החולים איכילוב בתל אביב. ראש ממשלת ישראל יצחק רבין נפטר כתוצאה מן ההתנגשות. ראש ממשלת ישראל נפטר כתוצאה מן ההתנגשות. הודעה רשמית של בית החולים איכילוב. טוב, אנחנו צריכים לאסוף את עצמנו קצת. עכשיו אמרו בחדשות, מה קרה לך עכשיו? אלה התמונות בשידור חי בבית חולים איכילוב בתל אביב, דקות ספורות לאחר היוודע דבר מותו של ראש הממשלה יצחק רבין. הוא נרצח בקרב על השלום. החייל הזה שעבר הרבה מלחמות נרצח בקרב על השלום, והוא לא הצליח. האנשים הולכים פה אבלים וחפויי ראש. אתה רואה אנשים שחופנים את ראשם בידיהם, אנשים שבוכים, אנשים שזועקים. ישיבת הממשלה אמורה, אני מניח ממש ברגעים האלה, להתחיל. הממשלה חייב נתקלו, לא מפעלו. כפי שהיה מנהיג נדיר בעמנו, כך גם היה מנהיג נדיר בעולמנו. ואנחנו עוברים עכשיו, אם אנחנו יכולים לשידור חי, לשמוע הודעה מיוחדת מטעם נשיא ארצות הברית ביל קלינטון. Yitzhak Rabin was my partner and my friend. I admired him and I loved him very much. Because words cannot express my true feelings, let me just say
Shalom. Javier. Goodbye, friend. I've known him over the years and have worked with him very hard to achieve a common objective. To me, he was a brother and a friend. רפי רשף מצטרף אליי עכשיו, אנחנו ממשיכים כאן בערוץ 2 לשדר במהלך הלילה שידור רצוף. מישהו קיווה שמדינת ישראל שונה מעמי העולם? נדמה שהלילה איבדנו משהו מהייחוד הזה. העצב הכבד הזה חצה מחנות. איש לא דיבר על שמאל או ימין. לפנות בוקר אספו אבנים מאחת מפינות העיר והתחילו לבנות גלעד. אחד האנשים היותר קרובים לראש הממשלה בשנים האחרונות, שמעון שבס, שלום לך. הלך לי כל מה שיכול ללכת לבן אדם, גם חבר, גם מנהיג. הלכה לי המדינה. מדינת ישראל הולכת היום אחרי ארונו של ראש ממשלתה יצחק רבין. ואיתנו היום כל העולם השפוי. הנשיא קלינטון ורעייתו נכנסים אל הרחבה. תמונות שלא יאמנו, המשלחת הפלסטינית, יאסר ערפאת לא הגיע, אבל אפשר לראות כאן את אבו עלה, את נביל שעט, נכנסים עכשיו אל תוך משכן הנשיא. ידיאטריס, מלכת הולנד, ניגשת ללחוץ את ידי נשיא המדינה עזר ויצמן. כן, ראינו כאן עכשיו את ראש ממשלת רוסיה, ויקטור צ'רנומירדין, ועכשיו אתם רואים את נשיא מולדביה, מצעד המנהיגים נמשך. חיבוק של נשיא המדינה עזר ויצמן, ידידו הוותיק של נשיא מצרים חוסני מובארק. שישה אלופי צה"ל, שני ניצבי משטרה, נושאים את ארונו של מי שהיה רמטכ"ל צה"ל. עדיין קשה להקל את המראות האלה. ארונו של ראש הממשלה מובל מרחבת הכנסת לכיוון הר הרצל. עכשיו הארון נוסע אל תוך בית הקברות עצמו. כל הקהל כאן קם על רגליו, נכנסת לכאן לאה רבין ובני משפחתה. בני הארון ניסה אל הקן השחור. וירא וביטוח